צופים, אנחנו בתוכניתנו הגלישה באלפי. היום אנחנו בדרכנו לצ'וצ'דה. וזה בדולומיטים, לא באלפים, אתה מתבלבל. הדולומיטים הם חלק מהאלפים. כן, זה משהו אחר. עוד אתמול. אני מצלם עכשיו את הטייס שלנו. טוב. אנחנו נמשיך בתוכנית של הטיסה שלנו. אין לי דה בולט. הנוף פה הוא מטמטם, פשוט אין מילים. כמו שהביטו נגיד לומר. טוב, אני צריך להתרגם של רטנר הכל הזה, אבל אני חייב לראות לכם פה את הערים המדהימים האלה. את העמק של הגולשים. גם שנגמר הזיכרון. הבעיה בהקלטה, מה הבעיה? שהוא חייב מסך דלוק ואז זה גומר מהר סוללה. אי אפשר לעשות את זה במסך כבוי ואז היה לוקח הרבה זמן. Dio le croppe. Cosa dia di onda, raga, ma sono le vine, l'acciaio, blu. Ma sbacciaro. Su parola intermedia, ma la corriera. Tutte le reti, carte, in base a tutte, te vado. שימו לב איפה אנחנו אוכלים צהריים, יום שישי 15/1/2010. תסתכלו על המקום, גלשנו עד לפה, נכנסנו למסעדה המדהימה הזאת. עכשיו אני גם מכניס אתכם פנימה שתראו איך המקום הזה נראה חוץ מהנוף המדהים שלו. איזה בקתה מדהימה. אבי וגנדי מקבלים עכשיו את הבירות. גם אני אלך לאכול. ביי ביי.